ברוכים השבים לרעיונות עושה זאת בעצמך. היום יש לי בשבילכם סרטון מאוד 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 חמוד שיסביר לנו בעצם איך אנחנו יכולים לסרוג את ההדפס הזה שאתם יכולים לראות כאן. הוא מאוד מאוד מתאים למתחילים, הוא לא דורש הרבה טכניקה והוא גם נסרג יחסית בצורה מהירה, מה שהופך אותו לבאמת מאוד טוב למי שאין לו כל כך ניסיון בסריגה, למי שקצת אולי מפחד. איך עשיתי את זה, באיזו טכניקה השתמשתי, איזו מחט, אני כמובן אסביר לכם מיד. אני מאחלת לכם המון המון בהצלחה והמון כיף בצפייה. אז יש לנו בעצם את הצמר שלנו פה, ואתם יכולים לראות שהצמר הזה הוא בעצם צמר מקסי, שהוא גם מתאים למתחילים. הצמר עצמו סרוג בצורה כזאת שאפשר לעבוד איתו בצורה מאוד מאוד טובה, ואתם יכולים לראות שהוא עשוי מ-68% צמר ו-32% ניילון. הוא בעצם נראה בצורה הזאת. זה חוט שהוא יחסית עבה, זה חוט שבגלל הניילון מוחזק בצורה מאוד מאוד טובה והוא לא נפרם, מה שהופך אותו למאוד מאוד קל לעבודה. ואני בעצם הולכת להשתמש במחט 6 שלי. אתם יכולים לראות שכתוב שזה מתאים למחט 4.5. אני אישית רוצה להשתמש במחט שהיא קצת יותר גדולה, מאחר ואני מרגישה שזה קצת יותר מתאים. כמובן שאתם יכולים להתאים את הגודל של המחט בהתאם למה שנוח לכם, ואנחנו מיד מתחילים. אז אנחנו בעצם נתחיל משרשרת של 4 פעמים 5 לולאות אוויר, ולזה אנחנו נוסיף 4 לולאות אוויר נוספות. ואני בעצם מתחילה עם הסריגה שלי. יש לי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. אני אחליט לעצור כאן בעצם, אתם יכולים לעשות את זה גם יותר ארוך. ואני בעצם מתחילה ישר לתוך השורה שלי. אני הולכת להשאיר 4 לולאות אוויר ראשונות בחוץ, ובלולאה החמישית אני הולכת להיכנס ולסרוג 2 לולאות מקל. אז אחרי שסרגתי את 2 לולאות המקל, אני הולכת לסרוג עוד לולאת אוויר אחת, ואני הולכת להשאיר 3 לולאות אוויר מהשורה התחתונה שלי. זה הולך להיות הדפס שהוא מאוד מאוד אוורירי, ואז לעשות עוד 2 לולאות אוויר. עכשיו אני עושה 2 לולאות אוויר בחלק העליון אחרי שעשיתי את 2 לולאות המקל, ואני בעצם הולכת להכניס ללולאה הבאה, ואני עושה 2 לולאות מקל. אחרי שעשיתי את זה אני בעצם מתחילה לחזור על ההדפס הזה שוב ושוב, ואני הולכת וככה אני בעצם הולכת להמשיך עד שאני אגיע לסוף של השורה. אם אתם סורגים את זה בצורה הנכונה, אתם צריכים להגיע לסוף של השורה עם היחידה של 2 לולאות המקל. זה כמובן בסדר אם זה לא יוצא ככה, פשוט תסיימו את זה ב2 לולאות מקל כדי שתוכלו להמשיך לשורה הבאה. ואתם יכולים לראות שנוצרים לנו חורים בין הלולאות, וזה בעצם מה שהופך את ההדפס הזה ליותר אוורירי, יותר קליל, וגם הופך אותו לאחד שנסרג בצורה יותר זריזה ודורש מאיתנו פחות זמן. אז אני ממשיכה באותה הצורה, באותה הטכניקה. אני עושה שוב 2 לולאות מקל, ואחרי שסיימתי את 2 לולאות המקל האלה, אתם יכולים לראות שאני לאט לאט מתקדמת כבר לסוף של השורה שלי. אתם יכולים לראות שנוצר לי בעצם איזשהו הדפס מאוד מאוד חמוד, מאוד מאוד אוורירי, והוא גם מאוד מגוון כזה, והוא נותן לנו משהו שהוא טיפה אחר ממה שאנחנו רואים בדרך כלל. אז אני מגיעה ללולאה באמת האחרונה של השורה שלי, ובה אני הולכת לעשות את לולאות המקל שלי, ולאחר מכן אני אוכל להראות לכם מה קורה כשאנחנו רוצים להתחיל את השורה הבאה. אז בעצם אני לוקחת עוד לולאת אוויר אחת ועוד לולאת מקל אחת, ולאחר מכן סיימתי בעצם את השורה. אתם יכולים לראות שנוצרים לי פה כמו ויים כאלה. יש לי את שרשרת לולאות האוויר בהתחלה של השורה, שבעצם שם אני אדע לסיים את השורה הבאה שלי, ויש לי בסוף את לולאת המקל. אז עכשיו אני רוצה להתחיל את השורה הבאה, וכל מה שאני צריכה לעשות זה לקחת 4 לולאות אוויר לגובה ולסובב את כל התוצר שלי, ואני מתחילה בחזור. לתוך לולאת האוויר מהשורה הקודמת אני מכניסה את המחט ועושה 2 לולאות מקל. לאחר שעשיתי את 2 לולאות המקל, אתם יכולים לנחש, אני הולכת לעשות עוד לולאת אוויר אחת, ואחרי שעשיתי את לולאת האוויר אני בעצם הולכת להיכנס לנקודה בשורה הקודמת שבה יש לי את החור הבא, שזה בעצם לולאת האוויר הבא שלי,
ולתוכה אני הולכת לסרוג שוב את שתי לולאות המקל שלי. אני בעצם חוזרת על אותו הדפס שהיה לי בשורה הראשונה, וממשיכה אותו בצורה הזאת לכל אורך השורות הבאות שאני אעשה. אז גם שם אני עושה שתי לולאות מקל, עוד 3 לולאות אוויר לגובה, עוד 2 לולאות מקל, וככה אני אמשיך. בסופו של דבר זה צריך להישאר פחות או יותר אותו המספר של הלולאות שלי, וזה יוצר לי איזושהי יחידות כאלה שביחד בונות לי את ההדפס הזה. הצמר הזה הוא גם מאוד מאוד יפה מבחינת הצבעים שלו, זאת אומרת אני לא צריכה לעשות הרבה, ויש לי איזשהו שילוב צבעים מאוד מאוד חמוד, ובעצם ככה אני ממשיכה עד שאני מגיעה לסוף של השורה הזאת. אתם יכולים לראות שהיחידות נבנות אחת על השנייה, הן לא נבנות אחת בתוך השנייה אלא אחת על השנייה. זה חשוב כדי שישאר לנו קצת יותר סדר וכדי שזה ייראה קצת יותר מאורגן. אז הגעתי לסוף של השורה השנייה שלי כבר, ולאחר שהגעתי לסוף של השורה השנייה אני יכולה לראות שבעצם ההדפס מתחיל כבר לקבל את הצורה שלו. זה מין יחידות כאלה שנבנות אחת על השנייה, ויש לי הרבה מאוד מקום והרבה מאוד מרווחים בהדפס הזה. זה משהו שהופך אותו למאוד מאוד קליל וחמוד. ואני בעצם ממשיכה לשורה הבאה. שוב עשיתי 4 לולאות אוויר, ושוב אני מתחילה באותה הטכניקה, 2 לולאות מקל בכל מקום שיש לי בו לולאת אוויר מהשורה הקודמת, וככה אני בעצם הולכת להמשיך. אתם כמובן יכולים לעשות את זה גם על דברים שהם יותר גדולים. אני אישית אוהבת להשתמש בהדפסים כאלה לדברים שהם יותר קטנים, כמו למשל תחתיות, כמו למשל קישוטים קטנים שאנחנו יכולים לעשות. ובעצם אני אראה לכם איך זה נראה אחרי שאנחנו נסיים גם את השורה הזאת, כי שם כבר תוכלו לראות איך זה באמת מתחיל לתפוס איזושהי צורה. הטכניקה, כמו שאמרתי, לא משתנה. גם אם זה לא יוצא לכם, תתחילו להתאמן על לולאות מקל, משם זה כבר אמור להסתדר. אחרי השורה הראשונה אתם פשוט מכניסים את זה לתוך לולאות האוויר, ולכן זה די מובן מעצמו. אחרי שסיימתי גם את השורה הזאת, אתם יכולים לראות שבאמת כבר מתחיל להיווצר פה איזשהו תוצר. שילוב הצבעים הוא מאוד חמוד, זה צבעים של מרשמלו, זה צבעים שהם כלילים צבעוניים כאלה. ככה זה נראה ברגע שהשתמשתי ביותר צמר. יש לי פה איזשהו ריבוע שבאמת מאפשר לי כבר להראות לכם גם מה אפשר לעשות איתו. את זה למשל אפשר לשים על איזושהי קורסה, משהו כזה לקישוט. אתם יכולים לראות שיש לנו את המרווחים האלה שהם מאוד מסודרים, הם מאוד מאורגנים, ונוצרות לנו בעצם שורות כאלה או טורים כאלה. תלוי מאיזה צד אתם מסתכלים, וזה בעצם יוצר לנו איזשהו אפקט של רשת. זה משהו שהוא מאוד קליל, כמו שאמרתי. אני מאוד מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון הזה. תודה רבה לכם שצפיתם ברעיונות עשה זאת בעצמך. שתפו אותנו ברעיונות שלכם. אל תשכחו להראות למשפחה ולחברים. ככה גם תמיד תהיו הראשונים לדעת על סרטונים חדשים שיוצאים. הרשמו, ואנחנו כמובן נתראה גם בסרטון הבא.